שלוש, ארבע, ו... ולוג... אה, רצית שלהגיד. כן, ביחד איתי. הוא יכול להגיד במקומך? שיגיד במקומך. שלוש, ארבע, ו... ולוג בסיום 25! וואי, זה היה מזעזע. כן, זה היה כזה אנסין. מי זה היצור הזה? ללרי. זה פיקאצ'ו. פיקאצ'ו, פיקא פיקא פי. לא. פיקאצ'ו. קום לו לרי. בגלל All My Sons. אוקיי. הוא מאושר לא רע אנשים שנה, הוא היה לי בארון. ביי! חמוד. סיוון היום התחרפנה. לא, אני תמיד ככה. איך הבראוניז שהכנתי? כן, זה היה טעים. ראיתן איך הן פותחות את המקרר אצלי, מרגישות ככה? היא אמרה לנו לעשות. נכון, נו, אתן תרגישו בבית, ככה אמרתי לכם. תיקחו הכל, מה אכפת לי? אוקיי, ביצים סיוון צריך לבית. יעלו שלנו, תסביר למה אתן כאן. טוב, זה באמת מביך. מה מביך בזה? כאילו זה מוזר, לא משנה. זה מרגש. כן, אבל בלי קשר, כאילו, הצלמה. כאילו, אתם לא אומרת, מה אם זה לא מספיק טוב, את מבינה? כאילו, גם... זה יהיה מספיק טוב. לא, לא קליפ. כאילו, השיר, זה לא הרבה דברים שאני יכולה לשפר, אבל אני אומרת, בסדר, זה בשיר הבא. כן. אבל כאילו, אנשים לא יודעים את זה, את מבינה? לא, ברור, תמיד יש מה להשתפר. זה אף פעם לא מושלם. פשוט, לא יודעת, לפעמים יורד כזה ביטחון, אבל בסדר. לא, אני מבינה, אני בטוחה שזה יהיה מהמם. באנו היום למיכל, כי מיכל הציעה את עצמה לעזור באמת בקליפ לשיר החדש, לא נראה לי גרוע, לשיר החדש שלי. אז יעל רוצה להוציא שיר חדש, כמו שאתם יודעים, יעל מתעסקת במוזיקה כבר מלא זמן, כאילו מגיל אפס אני רוצה להגיד. היא תמיד שרה, מנגנת על גיטרה, על מה עוד את מנגנת? על העצבים? סתם לא. יוקללה קצת. היא גם לומדת עכשיו מוזיקה, והיא אוהבת לכתוב שירים ולהלחין אותם. היא שרה מהמם במקלחת. כולם שרים מהמם במקלחת. כמו שאתם יודעים, יש לה ערוץ יוטיוב, אני אשים לכם קישור של הערוץ שלה בתיבת מידע. היא מעלה לשם כל מיני קאברים וגם שירים מקוריים שלה, ועכשיו היא רוצה להוציא קליפ משלה. אז אמרתי לה, למה לא שאני אצלם את הקליפ? את אופי, או סיוון, או אנה ערף. אני כזה הבימאית כזה. איך אני נראית? ביליון דולר. נעמה. אוי, תראי לנו. סיוון עכשיו מתאפרת, כי היא הכוכבת של הקליפ, היא בעצם הולכת לדגמן בקליפ. רגע, תראי לנו, זה הלוק איפור שלה. השיר הולך לצאת ב-26 ל-12, שזה ליטרלי ביום ראשון, לדעתי ביום שאתם רואים את הוולוג הזה, זה כבר עלה, והקליפ יעלה אחרי שנסיים לערוך אותו. אז תרשמו אליה ותפעילו פעמון, וגם אליי מוזמנים ככה לפרגן בלייק. מה השם של השיר? יש דברים. אז תגיבו בתגובות, אם הגעתם עד לכאן, יש דברים, ובקרוב אתם תראו דברים. כן, כאילו מה הכוונה? אתם תדעו רק שתשמעו את השיר. עכשיו שיעל לא שומעת, אני באמת אשמח שתפרגנו לה, כי היא השקיעה בזה ברמות, וזה באמת החלום שלה להתעסק במוזיקה. אני ממש אשמח שתרימו לה בתגובות, גם אצלי, גם אצלה. אני רוצה להרים לאחותי, כי באמת מגיע לה, ואני יודעת כמה שהיא רוצה את זה, וכמה שהיא נותנת את כל הנשמה שלה כל יום, רק במוזיקה. לא סתם היא הלכה ללמוד מוזיקה, כי היא באמת נושמת את זה. תודה רבה למי שעושה את זה. במחברת הזאת... תראי לנו מה יש כאן. אני ממש אראה לכם היום את כל המאחורי הקלעים של הקליפ. נראה לי זה מגניב להראות לכם איך הופכים משהו מ-0 ל-100. מה שיעל רשמה כאן זה את כל השוטים שהיום נצלם, זוויות צילום, איפה נצלם, מה הלוקיישן, מי הולכת להצטלם, סיוון, ועוד כל מיני דברים שצריך לדעת לפני שבעצם מתחילים לצלם. אז עכשיו נעשה כזה שיחת... שיחת בנות. שיחת צוות לפני שמתחילים את העבודה. יואו, אנחנו אשכרה עובדות. ביחד. אנחנו מתחילות לצלם, זה הלוקיישן הראשון שלנו, סיסו שלנו, היא יושבת לה, וכאן יש כאילו פרופס שקשורים לקליפ, גם הקפה הוא פרופס, כי סיוון לא שותה קפה, היא שותה תה. אז אני מצלמת מהמצלמה שלי, דרך אגב, הזאתי, החלפתי למצלמה הקטנה, ויאללה, אני אראה לכם את המאחורי הקלעים, אני מתחילה לצלם עכשיו. מוש מוש! בלה, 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 לפה, פוקחת ידיים, או לוקחת אחורה, שירו קצת משהו חם. אוקיי. שוש הבא, אקשן. אוקיי, לא, קט. לא, אולי כדאי לי לשים את זה על, כאילו, יותר קרוב? כן, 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 זה מה שאני רוצה. שלוש,
שיהיה לי כל מיני שוטים. טוב, אנחנו עכשיו נוסעות באוטו ללוקיישן הבא שלנו. אנחנו מחפשות רחוב שיהיה יפה. לאחר נסיעה ארוכה מצאנו סוף סוף את היד המושלם. זה נראה רחוב אש על הגולש, תרתי משמע גולש, כי אפשר לגלוש במקום הזה. תנחשו בתגובות איזה לוקיישן מצאנו. אז התשובה היא בשלוש, שתיים, אחת, הים! ים ים, כמה מושלם. בול מקום לתמונות ולקליפים. הוא השמש מסנברת אור הזרקורים, סתם לא. אמא, לנוף הזה כזה מושלם, אין דברים כאלה. כאילו סיוון מביטה אל הים, שזה הכי כאילו אירוני בעולם, כמו בסרטים. וואי, יש מלא סירות, מלא אנשים שתים. יאו! אני פשוט מתה על הסאונד של הגלים נשברים. כמובן סיוון מנצלת כל רגע לצלם תמונות. וואו, איזה מושלמת. כן, תדגמני לנו. ויעל הצלמת שלה, שאני מצלמת אותה. חתולה, אני רוצה חלב. חלב, אני מחפשת חלב. תביא לי חלב. עכשיו שתעצור, שתסתכל קצת. תראו איזה זוויות, בכלל בביאה. וואו. נכון מהמם? אוקיי, מה עוד? אלה החיות לתפארת מדינת ישראל. עכשיו יעל מדגמנת לנו. וואו, מי זאת? איזה פוז. או, זה הכי מושלם. אני גם רוצה אחות תאומה שככה תהיה איתי כל הזמן וכאילו תתמוך בי. התבולות שלי תמיד יוצאות לא טוב. כי את צילמת רק את הגב שלך, אני לא מבינה מה יוצא לי. אני גם לא יודעת להצטלם, זה לא קשור. יאללה, סלפי. תקלי על הטלפון, את ממשיכה בשאלה. תעשי את אותו טייק, אותו דבר שוב, כי עשיתי עכשיו קלוז-אפ. 3, 2, 1, אקשן. נסענו ללוקיישן הבא שלנו. גם יעל תצטלם הפעם. כמו שאתם רואים, הן החליפו את הלוקים שלהן, מושלם. דרך אגב, הסטייליסטית, למי ששאל, זה אין. אני כמובן לא יכולה להיות סטייליסטית, עדיף שלא. נראה לי זה טוב. היער הזה. מצאנו יער אחרי מיליון שנה, סוף סוף. 2, 1, אקשן. היי חתולים. יפה. מסתכלת למצלבה, ועוצמת עיניים. אקשן. You cannot see her eyes, but it's so beautiful. על מרי, her eyes if I could. אוקיי, בוא נראה ברור. It's a wrap! סיימנו! לא באמת סיימנו. יעל וסיוון פשוט ימשיכו לצלם את שער הקליפ. הן יעשות היום לדייט בלעדיי. עם בנים, שם לא, אחת עם השנייה. דייט תאומות. בא לי גם מתישהו לצאת איתכן לדייט. אז לפני שהאחיות שלי הולכות, אני רוצה שתעשו ביחד איתי את... פילת הבלוג ב... תודה רבה ליעל שצופה בבלוג. לא, היא צופה, לא זכרתי איך קוראים לה פינה. נכון, נכון, גם סיוון צפה. זה עם הסרטון. רוצות להגיד ביחד? 3, 4, ו... פינת הוולוגמאס! אני אראה לכן את הפתיח, ואתן צריכות לנחש איזה סרטון זה היה, סבבה? וולוגמאס יום 24. של הדיימונד, בגזית נעימון. נכון, כן. נכון. היה שם כל אלה שכבר לא ביוטיוב. היה שם מלא מלא יוטיובריות של פעם. בוולוג הזה, זאת הפעם הראשונה שפגשתי את כל היוטיובריות של פעם, את כל הבנות שהיו חברות שלי. אני סופר מתגעגעת לכולן. אני עוקבת אחריהן, אז יוצא לי מדי פעם כזה לראות מה קורה איתן, וזה ממש מגניב. גם יצא לי לדבר עם חלק מהן. אז קוראים לסרטון וולוג יום צילומים למגזין דיימונד עם היוטיובריות. ומי שצדקה קוראים לה רומי גור אריה. אז יש כאן את מיטל, ליאת, רותם, טל, נטלי ואת רבי. ומי שזוכר את היוטיוב של פעם בדוק זוכר אותן. אני זוכרת שאהבנו ממש אחת את השנייה, כאילו היינו ממש חבורה מגובשת. לא היה ריבים, לפחות לא משהו שאני יודעת עליו. יוטיוב של פעם לא היה את כל הקטע של הדרמות וריחולים וכאילו... לא, יכול להיות שאני לא מודעת, כן? למרות שנראה לי שלא היה. הכל היה תמים, הכל היה אמיתי. אתן בעצמכן הייתן חלק מזה. פגשתן את כולן. באמת מי שמפעילות עד היום זה טל ומיטל. תרשמו אליהן, כי יש להן אחלה סרטונים. הן חברות שלי עד היום. זאת הפעם הראשונה שהזמינו אותנו להצטלם למשהו. בחיים שלי לא אמרו לי בואי לדגמן, ועוד למגזין. כמובן לא הכרנו את המגזין, זה מגזין אינטרנטי כזה. זה לא היה משהו שנחשב, אבל עדיין זה היה ממש כאילו, אני?
ברצינות. ועוד, כן, ועם כל החברות שלי, כאילו מהיוטיוב. זה גם נראה לי הפעם הראשונה שאיפרו אותי ועשו לי שיער והלבישו אותי, ואני נראיתי שם ממש אחרת. כולנו כזה סופר התלהבנו מזה שהרגשנו כאילו אנחנו כוכבות, אבל אנחנו ממש כאילו לא. היה לי אז 6,000 רשומים. זה הרבה. וכן. זה היה לי כן. באותה תקופה, כאילו מן הסתם שגם היום זה הרבה. היום 6,000 רשומים זה נראה. אבל זה היה כאילו בין הכי הרבה כזה שעה עכשיו. בדיוק. 6,000 היה נחשב לכאילו בין היוטיובריות המובילות בארץ. היום כאילו מן הסתם יש הרבה יותר. התחרות גדלה, כאילו כביכול תחרות. כן, אם הזמן היא הייתה תחרות, אני לא משתתפת בתחרות הזאת שאנשים יעשו מה שבאלה. איך שתתף שכבר ניצחת? למרות שלא ניצחת. זה לא מעניין אותי התחרות שיש בין יוטיוברים, זה כאילו... את צריכה לחשוב על עצמך כטובה, להאמין בעצמך, ולכת בדרך שלך, ושלחו כאילו, מה זה משנה? לא, א', אני לא חושבת שניצחתי בשום דבר, כי אני לא מתחרה עם אף אחד. מתחרה עם עצמך? לא. כאילו, הכוונה היא להיות יותר טובה ביום שהייתי אתמול. כן, לזה אני מסכימה. וגם אני מאמינה שלכל אחד יש מקום. אני לא רואה אף אחת שהיא כמוני, ומן הסתם אני כן רואה שיש כאלה שמנסות להעתיק ממני. את יודעת מה? לוקחות השראה ממני, נגיד את זה ככה. אבל זה לא מפריע לי, כי אני עושה את שלי, הן עושות את שלהן, שכל אחת תעשה מה שבא לה. אני דווקא להפך, אני רוצה שיהיה מלא יוטיובריות, אני רוצה שכאילו הקהילה תגדל, כי יוטיוב קצת מת. רוב היוטיובריות פרשו, אז עכשיו זה כזה די נעלם. והלוואי ויגיעו עוד יוצרים, אז חברים, אם יש כאן אנשים שרוצים להיות יוטיוברים, בואו, תצטרפו, אני בכיף ארים לכם, שיהיה לכם קהל. לכו לערוץ של סיוון ותגידו לה שיש לה סרטונים מדהימים, ושהיא צריכה לחזור. ביי ביי! להתראות, תן הלכות לי. ביי ניקיטה. אתה בא לומר לי להתראות? הוא כזה לא. ביי ביי. ביי. FBI, open up. תעדכנו שחזרתם הביתה. עוד שנייה 7:40, הגיע הזמן לארוחת ערב. מבשלים עם מיכל! מכינה שניצלים! אגב, אמא שלי הביאה לנו לימונים ואת הכוס החמודה הזאת, רגעים של אושר. ואת הצלחות האלו, וסתכלו! It's novi god! קצת קמח, ביצים, לשקשק. כל פעם אנחנו לוקחים פירורי לחם אחרים. הפעם זה בטיבול בסגנון אמריקאי. ננסה, נראה. שניצל אוף. אני אשטוף. אני אוהבת גם להוסיף לפירורי לחם קצת בזיליקום. אתם יכולים גם לקחת טופו, מה שבא לכם. אני טובלת בקמח. אני אוהבת לטבול הרבה פעמים כדי שזה יהיה ממש כאילו קרנצ'י. ובביצת עין. בפירורי לחם. טוב, אז הפעם החלטתי לא להכניס את זה לתנור ופשוט לטגן את זה. מודה שכבר אכלתי לי, כי לא יכולתי להתאפק. מוש מוש ברמות. שגרת הטיפוח שלי בערב. אם זה יעניין אתכם לראות את זה, את שגרת הטיפוח, ערב, בוקר, רן הערף, תגידו לי. אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביי יוש.